אז מה קורה חברים? כאן אליי, ברצותו בא בסרטון חדש לערוץ על מיינקראפט. והיום איתי בסרטון אילן, תגיד שלום. שלום. יאללה, אני נכנס לשרת. אם יהיה בסרטון הזה 15 לייקים, אנחנו חושפים את ה-IP של השרת הזה. מה אתה אומר עידן? לא, פחות. לייק אחד יספיק. לייק אחד בשביל לחשוף את ה-IP? שחק, איזה שהוא 200,000 אולי. 15 לייקים ואני חושף את ה-IP. מה אתה אומר עידן? בסדר. יאללה. אוקיי, אנחנו בשרת, חלק 5, וכן, בואו נקרא לזה ככה, חלק 5. עכשיו אנחנו נעשה ככה, כי ככה אני רגיל. וכן, טוב, הנה, אני פה בווילג', איפה אתה? הנה אתה. כן, חכה. תסתכל, הנה. רואים את זה? הנה הסקין שלי, מה אתה אומר? יפה, וזה הסקין שלי. הצבת אותו אני רואה. מה עשית לו? מה, אתה לא רואה? מה הוספתי? מאחורי הגב? קדימה גם. נראה לי. הוספת לי משהו שחור כזה, לא? כן. טוב, חברים, אם יהיה בסרטון 15 לייקים, אנחנו חושפים את ה-IP של השרת הזה. ואתם יכולים להצטרף ולשחק איתנו חופשי. רק לא להפריע. כן, בדיוק. טוב, איפה הבית שלנו? הוא נעלם. שכחת פירקנו אותו. טוב. לא משנה, בקיצור. תקשיבו, לי ולעידן יש עוד שרת, אבל אנחנו לא נחשוף את ה-IP שלו, כי שם אנחנו בונים דברים סודיים. אחרי הסרטון הזה אנחנו עוברים לשרת שלו, אז טוב, אוקיי, יש פה וילג' אבל אין פה תיבות, זה מה שמטריף אותי. זהו, סיימנו פה. אנחנו הלכנו הלאה. טוב, איפה אתה? מאחורה. מאחוריי? הנה אתה. לאן הולכים? לשם. טוב, אני אעשה F11 כי אני לא יכול, יש לי לאגים של החיים. עכשיו רואים ככה. יותר טוב, יאללה. צריך לעשות חווה, בית לפחות. עכשיו לאן הולכים עידן? לאן שהוא לחפש דירה. בוא נחפש מקום לשטח, בוא לשם, בוא. יש שם מקום? אני אומר, אם נעשה, יש לנו איירון, נכון? אני לא צוחק. אמור להיות לנו איירון. 19 כן. כמה יש לנו? 19. תביא לי 2 אני צריך. כן, 2, תביא לי. רגע, נזרוק אותה. נעשה פה אז את הבית. רגע. אתה צריך זה? את מה? פורי עכביש? כן, צריך. בוא, קח את אלה. טוב, אני אבנה פה את הבית. סוסי! הנה הסוס שלי. מה זה? הסוס שלך. לא, זה לא סוס שלי. יש פה סוס, אבל הוא יהיה הסוס שלי עכשיו. בוא איתי, אתה בא איתי. אתה לא נשאר פה, אתה בא איתי. זהו, בוא נבנה פה את הבית אז. כבר התחלת לבנות. כן. טוב. אני צריך לא משנה, רגע, שתקפתי את טיבי. פה. אני צריך לבנות. איך בונים את הגדר הזה? את הגדר הזאת. גדר אני צריך, איך בונים? 2 מקלות, 4 עצים. 2 מקלות. אוקיי, זה יספיק לנו. בוא סוס שלי, בוא. אתה תהיה קשור כאן. יש לך עץ. יש לי מלא, כמה אתה צריך? הרבה. בוא קח. אוקיי. קח את זה.
אני זורק לך פה. קח הכל, אין לי פה מים. קח הכל, יש לי פה עוד, חכה. רק אני צריך עץ רגיל, אני בינתיים לא צריך את העץ הזה. אוקיי. מה אתה צריך? מים? כן. קח. זרקתי לך פה דלי מים. קח, הנה, דלי. אין לי מקום. הנה. זרקתי לך ברצפה, תיקח אותו. כן, ראיתי. אבל אחרי זה תחזיר לי אותו כי אני צריך אותו, סבבה? איפה זה עכשיו? טוב, אני בינתיים עושה חבר. הנה האירון. מכינים ככה. ככה, בחזרה. אוקיי. בסדר, רגע, יש 11. טוב, אנחנו על 6 דקות, יאללה. טוב, מה שאנחנו עושים, בקטע של זה אני אשים פה בתוכנת העריכה קצת מהירות. כשאני חוצר את העלים האלה, אני אעשה מהירות, זה לוקח זמן. טוב, חברים, בואו נמשיך. כל העלים האלה, ככה אני קורא לזה עלים. קוראים לזה שיח דשא, ככה אני קורא לזה. כנס לבית, תסתכל. מה יש בבית? שום דבר. איפה הכניסה בכלל? הנה. למה זה לא עובד הצלצול? אתה הנה. גם לא שומע קולות? לא, אני שומע, אבל לא לחצתי פשוט בכיוון נכון. בטעות לחצתי לך על המיטה. טוב, לא משנה, בקיצור, אני מוריד שטח, סבבה? שיהיה לנו יותר שטח. תוריד. חברים, אני מצטער, פה אני צריך להשתמש בפקודה כאילו להוריד, כי ייקח לנו הרבה להוריד, אז אני עושה חד פעמים את הפקודה הזאת, כי זה מוריד הרבה. אני רק מקווה שזה לא יורס את הבית, עידן. לא. חכה, בואו נראה אם אני יכול לעשות את זה. אוקיי, זה לא יכול לפגוע בבית, אל תדאג. אוקיי, דבר ראשון, בואו, אנחנו נוריד את השטח ונחזור אליכם עוד דקה. טוב חברים, חזרנו לכם סוף סוף שהורדנו פה הרבה דברים, כמו שאתם רואים, הורדנו מלא בלוקים ושמה גם, וכן, נחזור ל-F11. טוב, תקלו כמה הורדנו מלא. אמרתי לכם שהייתי צריך להוריד את הדבר הזה בקריאיטיב, כאילו, בזה פקודה, לא הורדתי הכל אבל בקריאיטיב, הורדתי חצי. בואו נחצור את זה. טוב, עכשיו אנחנו נחזור חד פעמית שאני משתמש בפקודות שהורדנו את זה. עכשיו בואו נהרוג את הסוס המעצבן הזה. מת. יש פה עוד סוס. זה אני, היי! זה אתה. רק רגע חברים. טוב חברים, חזרנו לכם, ניתן לנו תקלה קטנה ונחזור. אילן, איפה אתה? טוב, עכשיו אני רוצה לרפות את עצמי, למה אין לי אוכל. טוב. אילן, מה אתה בא אחריי? לא יודע, סתם ככה. אילן בנה פה בית יפה, הנה הסוס שלי. למה אני רעב? בוא נסגור. אני אוכל לך, מה אתה אוכל לו? זה הסקין החדש שלי דרך אגב. אנחנו עם שריונים. והשריון של הדיימונד
השתנה לגמרי, לא כמו שהיה. טוב, אני רוצה, כמה יהלומים יש לנו? 45? טוב, אני רוצה ללכת למצוא עוד יהלומים. אילן, אתה בא איתי למנהרה? תלך. טוב, אני צריך להכין לי... רק תשים מטעם. תכין לי מיטה, אין לי כלום עליי. תביא לי זה. מה אני אביא לך? קח מיטה. דוד. אוקיי. למה אני לא... אפשר ללכת לישון? נביא אותה. היי, תביא את המיטה! זהו שלי. שים אחת פה רגע, שאני אלך לישון. יאללה. היי! יאללה. הלכנו לישון, יאללה. טוב, אני הלכתי למנהרה. אילן, אתה בא איתי? לא. מה אתה עושה? חוצה בצין. אוקיי, לך תחתום, זה טוב. נו. טוב, אז בפרה, אנחנו נאכל. מה זה? אנחנו עדיין בווילג' הזה. טוב. עכשיו, מה שנשאר. הרגנו. טוב. בוא נחצוב פה. טוב, חברים, אנחנו נחצוב את הדבר הזה ונחזור אליכם. טוב, חברים, חזרנו אליכם, וכן, כמו שאתם רואים, אנחנו פה, חצבנו פה מלא. אין לנו מקום מלא טוב, פשוט חצבנו פה. סקר של אבנים. וכן, טוב, אנחנו חייבים לאכול. יש לנו משהו, יש לי לחם. יש לנו לחם מהווילג' שנאכל אותו. טוב, אמרנו בפרק רביעי שנלך לגיהנום. מה זה? אוקיי, משהו פה. אני שנייה חוזר לכם, בסדר? דקה. טוב חברים, חזרנו לכם, וכן, אז כמו שאתם רואים, יש לנו פה מים. אני לא יודע מה לעשות, טוב, אין דרך. טוב, מה אנחנו עושים? טוב, אנחנו רוצים להוריד את כל המים האלה, אז אנחנו נחזור לכם שנוריד את כל המים האלה. טוב חברים, חזרנו לכם, וכן, כמו שאתם רואים, הורדנו את המים, וכן, לקחנו קצת זמן, שברנו בלוקים, אנחנו זה, אז עכשיו אנחנו נחצוב את הקולד שיש לנו פה, נזרוק את האבנים שאנחנו לא צריכים. אנחנו נכנסנו כל זה, ולא סתם ירדתי למערות. ירדתי לפה כדי למצוא, אוקיי, המים מגיעים. אוי ואבוי לי. טוב, אוקיי. נזרוק רגע את הפיקק שלי. אז מה שאני עשיתי, בואו נרד לפה, אני רוצה למצוא פאקינג דיימונד, אז אנחנו נרד לפה ונלך למצוא דיימונד ונחזור לכם שנגיע לדיימונד. טוב חברים, תקשיבו, ירדנו מלא, ירדנו מלא ומצאנו סוף סוף את הדיימונד. תקשיבו, זה היה מטורף. תקשיבו, באמת מטורף. אז בואו נחשוף כמה יש פה, כמה דיימונד יש לנו, 5 1 2 3 4
5. יש לנו 50 דיימונד, חברים, 50 דיימונד. 51. טוב, אני רוצה להמשיך לחצור איתכם ביחד, יאללה. בקטע הזה אני שם מלוך מהיר בעריכה. סחוב קצת זמן. טוב, נחזור לכם שנמצא דיימונד. טוב חברים, חזרנו לכם, וכן, כמו שאתם רואים, אנחנו נעשה F11, וכן, כמו שאתם רואים, מצאנו עוד דיימונד. וזה לא מצחיק שפעם שמצאנו עוד דיימונד, אבל 1, 2, 3, אוקיי. אוקיי, אני רוצה להמשיך למצוא דיימונד, בוא נעלה למעלה הפעם. איזה גובה אנחנו? F3, גובה מינוס 51, אני רוצה למעלה. חזרתי. תקשיב, אני מוצאתי מלא דיימונד עד עכשיו. כן, כמה נשאר לנו עוד לצלם? עוד כמה דקות. חברים, אני לא מאמין לכם. מצאתי פה דיימונד, אוקיי? לא צוחק, דיימונד. יפה. אוקיי, 1, 2, עוד 3, 4. טוב, זה נראה טוב. אוקיי, אני ממשיך למעלה. יאללה. טוב, אני פה. בואו נרד למטה. בואו נתן את הרעים פעם אחרונה. בואו נמשיך לפה. יאללה. למה יצאת, עידן? רק יש לי דבר לעשות קטן. אני פה. אני רוצה למצוא. לא מאמין לכם. לא. לא. נשבע? מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר היפה הזה, חברים? כמה יש לנו? 58, 59, 60. אחת, 2, 3, 4. יופי, יש לנו אבל עוד. אוקיי. אני לא עוזב את המקום הזה. רגע אזרוק אבנים שלא צריך. לנו אחרי אבנים. טוב, יש לנו פה אור, אנחנו לא צריך אותו. אבנים. את האור נזרוק. מה יש לנו שם? נחליף בין זה לזה. נחצות עיניים. יאללה. 1, 2. אופה. חברים, יש פה הרבה דיימונד. כמה אנחנו? 16 דקות. טוב. אוקיי. וואו. וואו. כמה? אוקיי. בקיצור, סטאק. ו11 דיימונד. טוב. אוקיי. אוקיי. רוצה להמשיך. למצוא עוד. טוב. אנחנו סיימנו פה. אנחנו נעלה למעלה. מצאנו סטאק דיימונד. נעלה למעלה. טוב. נחזור אליכם שנעלה למעלה. טוב חברים, חזרנו אליכם, וכמו שאתם רואים, עלינו למעלה, כאן זה היציאה, אבל אני לא אחצור את זה, כי אם אני חוצב את זה אז אני מת. אז אני רגע אעשה דבר כזה, אני אזרוק רגע את הפחם, שתראו מה אני מדבר.
אני אחשוף פה כמה דברים. אוקיי. תראו שאני מה אני באמת מדבר. אתם רואים את הירידה הזאת לשם? מה איזה פחד. הדבר הזה, פחד של החיים הדבר הזה. אוקיי, קיצור, כאן המבום, אני אעשה דבר כזה כדי לזכור את זה. טוב, אני אשרוק אותו כאן בהורדיה ואחזור לכם. טוב חברים, חזרנו אליכם, וכן, כמו שאתם רואים, יפנו את כאן, במקום המקוש. היה לנו כאלה דשא, אז יפנו את זה. ואנחנו עכשיו נחזור לבית שלנו. אני רגע עושה טלפורט לעידן. עידן, אתה בבית, נכון? כן. אני אעשה טלפורט לעידן. אני לא יודע איפה הבית. כן. אוקיי. זה לא רק מפה. בוא נאכל, למה אני צריך לאכול? טוב. אוקיי. מה זה? מאיפה התרנגולת הזאת באה? משום מקום. טוב, בקיצור, אני עוצר כאן את הסרטון, אני רגע אלך לעידן. הנה אתה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. תעצור כאן. טוב חברים, אני מקווה שנתנים, אז תנו בלייק, תנו סאב, תפתחו בערוץ, לערוץ, תכתבו בתגובות ששמתם, אני כל התגובות שלכם, ואני הייתי עידן, אני הייתי עידן היה עידן, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, ויאללה, ביי.